זה לא מעניין. זה על שטויות. משעמם. זה על תרבות. ועל חוק. אוקיי, חוק. כן. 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 מה אתם חושבים? כן. אמרתי שזה לא מעניין. עדיף ללכת לים. חוק הרשות השנייה נחקק על ידי כנסת ישראל מתוך כוונה ברורה לתת ביטוי ליצירה, לשפה ולתרבות הישראלית. על כל גווניה ומגזריה. תגיד, מה זה, מה זה יצירה ישראלית? מה? בשביל מה בכלל צריך תרבות? חוק הרשות השנייה קובע את תנאי ההפקה ואת איכות השידורים בישראל. אמרתי שזה לא מעניין. מועצת הרשות השנייה הוקמה מתוקף חוק. כדי לוודא שהזכיינים יעמדו בהתחייבויות. אבל למרות הכל, רשת, קשת וערוץ 10 שמות פס אחד גדול ועוברות על החוק. מעניין. עוברות על החוק. כן. הם שחקו לנו את תעשיית הטלוויזיה והקולנוע. שחקו. צמצמו את ההשקעה בסדרות לחצי. אם אפשר, למה לא? קיצצו ימי צילום. היה את השלב שהם אישרו, אז הם ביטלו, אחר כך הם לא ענו לטלפונים, ובסוף הם שוב אישרו וביטלו. דחו. הביאו מפיקים לסף שיטת רגל. אז פשטו רגל. בגלל זה יש שתי רגליים. הזכיינים גם גרמו ליוצרים של דרמה ותעודה לעבוד בתת-תנאים. לא צריך להיות כל כך דרמטי. תכלס, הייתה צריכה להיות לנו כאן טלוויזיה אחרת. אני הולכת לים. בחודש דצמבר האחרון הגיע הקש ששבר את גב הגמל. לאחר שזכייניות סברו חוב מצטבר של 200 מיליון שקלים. וואו! כסף שהיה מיועד להפקות מקור. 200? זה מלא קרם שיזוף. אז ככה השיטה עובדת. תחת התירוץ של משבר כלכלי עולמי, הביאו הזכיינים לעצירה מוחלטת של 48 הפקות מקור. זה מה שנקרא סיפור מהתח. באופן שיטתי ומכוון, הזכיינים מרסקים את המסך ותרבות החוק. הם לא עומדים במה שהם הבטיחו. הם קיבלו את האוויר שלנו כדי לשדר, והם רוצים לשלם אוויר. הם השתמשו בנו ביוצרים כדי לקבל את הזיכיון, ועכשיו הם שכחו. ומנגד יושבת לה מועצת הרשות השנייה, הגוף המפקח, השוטר, the sheriff. במקום לפקח, הרשות השנייה הפכה לבת ברית למשתפת פעולה עם גופים פורעי חוק. בימים אלו אנו חברי מאמא. מה? מה? מאמא. מאמא, מטה מאבק עובדים בקולנוע ובטלוויזיה. שבעה איגודי יוצרים ועובדים. 4,000 חברים. שבחרו לספר את הסיפור הישראלי. נמצאים בסכנת אבטלה. בלי תנאים סוציאליים, בלי דמי אבטלה, בסכנה קיומית. מאחר וממשלות ישראל לדורותיהן הפקירו את התרבות ואת שמירת החוק. אין לנו ברירה, אלא לקחת את גורלנו בידינו. זהו. די! חלס. אין ברירה. בתאריכים 24, 25 ו-26 בפברואר. כל שבעת איגודי היוצרים והעובדים בטלוויזיה פותחים בשביתה. לא כותבים. לא מביימים. לא מצלמים. לא עורכים. לא משחקים. ולא מפיקים. מנתקים את הזכיינים. סליחה, אסור לעשן. יש חוק. קאט! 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 קאט!